אז איך החיים בתור חד קרן בתל אביב? לא קלים, לא קלים. יש הרבה בעיות. מחירי האורוות, החציר, אני לא מדבר על אורגני או על, אתה יודע, חציר חופש, אני מדבר על חציר מהמדפים, חציר תעשייתי. התייקרות של 100%. ותגיד, מה אתה אומר על ההתארגנות החדשה הזאת, הליכודניקים החדשים? עזוב אותי, יש עכשיו כל מיני באז, ההוא התפקד, ההוא אופה וזה. למה להכניס את האצבעות חד קרן היפות שלי לתוך הבוץ הזה? זה מגעיל אותי, זה מגעיל אותי. אני לא מבין, למה חייבים להיכנס למשחק הזה? אפשר לעשות הרבה דברים, אפשר... אתה יודע שרק אתמול ישבתי וכתבתי על זה פוסט בפייסבוק כמה קשה? והיו לי 13 לייקים, 13 לייקים ושני לבבות.